אחד החששות הכי גדולים של אנשים זה ליפול בעסקאות קרקע לא נכונות, שמכרו להם קרקע שהיא תהיה חקלאית לנצח, וכבר לא יבנו עליה וכו' וכו'. נכון מאוד. איך מפיגים את החששות האלה? חד משמעית. אז קודם כל, חשוב להבין קודם כל, כי אתם שותפים, אז אין לכם עניין להפסיד מן הסתם. אני לא אומר, זה טוב וכך אתה, אלא אנחנו ביחד, אנחנו שותפים בעסקה. וכמובן, קודם כל, בן אדם צריך להבין שהוא רוכש קרקע, הוא מקבל רישום מלא בנסח הטאבו. אז איך אנחנו בעצם מבינים שהקרקע היא טובה? אנחנו בעצם מסתכלים על שלושת הוועדות, הוועדה הארצית, המחוזית והמקומית. ברגע שאני ראיתי שקרקע כבר עברה שלושת הוועדות, הקרקע מאושרת, העירייה, הרשות המקומית אמרה, כאן הולכת לקום שכונת מגורים, כאן הולך להתבצע פיתוח, השאלה זה לא האם זה יקרה, השאלה היחידה שלנו, מתי זה יקרה. וגם לזה יש הערכות של שמאי, של בעל מקצוע, שזה 5 שנים. זה יכול להיות 4, זה יכול להיות גם 6, אבל ברגע שאני מדבר על זמן, על מתי, הזמן בנדל"ן זו הזדמנות. ככל שהזמן עובר, המחירים עולים. ככל שהזמן עובר, זכויות הבנייה גדלות. לכן, שאנחנו רוכשים קרקע, אנחנו מרוויחים, זה רק עניין של זמן.